זיהו לפני כניסה לבית, קשישה, ראו אותה קשורה, קשורה באזיקונים, כמובן עצרו את ההתקפה בשלב הזה, נענו על טיפול רפואי, מה שהיה צריך, אם זה נוזלים, אנטיביוטיקה בגלל הפצעים שכבר היו לה. היא הייתה במצב תשישות מתקדם, הייתה עם פצעי לחץ, שורשי כפות הידיים, במצב מתקדם, פצעים עמוקים, עם זבובים מסביב. השלב הבא היה להעביר אותה לסהר האדום. היא סיפרה שהייתה שלפני יומיים טרם הגעתנו, הגיעו חיילים דוברי ערבית, אני לא יודע לומר אם זה מחמאס או מגאפ, אזקו אותה, השאירו לה בקבוק מים קטן, ואמרו לה להיות בשקט. בשביל שהיא תהיה מערב משיכה, אם שנחשוב שהיא חטיפה, ראש חולני וסטני כזה. למזלנו, ברוך השם זיהינו את זה לפני שנכנסנו לבית, אחרת היינו באירוע אחר לגמרי. התקלת בעוד אירועים מהסוג הזה כשאתה נמצא שם בעזה? כן, התקלנו בעוד אירועים שהאויב משתמש בחסרי ישע, אם זה אנשים עם מוגבלות כזאת או אחרת שכלית או מוגבלות פיזית, משתמש בהם כפיתיונות. אתה רואה את אותם אנשים, את אותה קשישה, אתה חושב גם, אתה יודע, למרות הפערים המאוד גדולים, אתה חושב על אמא שלך, על סבתא שלך ועל הסיטואציה האיומה הזאת שהיא נקלעה אליה? ברגע שאתה עובר למוד של, שאתה עכשיו מטפל בפצוע ולא נלחם באויב, למרות שלא צריך להתבלבל וברור לאיזה צד היא שייכת, אז מחשבות כאלה יכולות לעבור לך בראש.